יש משהו עמוק יותר שקורה לנו מהעצמות שלנו, לבוא ולהתגייס, לבוא ולעשות את המשימה. אנחנו צריכים לעשות את הדברים האלה, כי אנחנו אוהבים את מה שקורה כאן במדינה, ואנחנו לוקחים עליה אחריות, וזה קצת גם עוד רגע התור שלך לעשות את זה. יניב נכנס לשבוע לעזה, וביומיים לפני שאני צריכה לבוא לקחת אותו לפי התוכנית, חוליית מחבלים, 4 מחבלים, מגיעה למגנן שלהם בעזה, מצוידת בהרבה כלי נשק. 2 מחבלים ראשונים נכנסים לתוך המבנה, יניב נמצא בקומת הש"ג נקרא לזה, בקומה הראשונה, ובעצם הם פותחים באש, יניב מגיב בירי, ונפגע בעצמו, בין הקסדה לווסט, נהרג במקום. המחלקה שלו מגיבה מאוד מהר, ויניב בעצם הוא ההרוג היחידי מהאירוע הזה. ממש כשאומרים על אנשים שבגופם הם מנוע סן גדול יותר, זה הסיפור הזה. התגובה המהירה שלו והקריאה שלו לכולם, דבר הזה פתח את הסיטואציה שבה גם המחלקה פעלה בצורה מאוד מהירה, והיא באמת הצליחה להתמודד עם זה. והסיפור היותר יניבי בכל האירוע הזה, הוא בכלל לא קורה באירוע שהוא פתח בירי. הוא מתחיל שעה לפני, בקומה למעלה, כשהוא עוד לא ירד לשמירה, כשבעצם יש בלגן מטורף בקומה. זה מגנן בעזה, זה בית שבור בגדול. יניב אוהב סדר וארגון, והוא אומר, חבר'ה, אנחנו חייבים לסדר פה יום שישי. מגיע יום שישי, ניקיונות של שישי. ולא מה תנקה פה, אנחנו את הצרכים שלנו זורקים מהחלון. איך ננקה מגנן בעזה? קצת כבלים, קצת מזרונים, וסטים, אני מסדר. סידר את הווסטים בשורה על הקיר, שם את השם של כל חייל במחלקה מעל הווסט. כשהם קפצו, כל אחד ידע איפה הציוד שלו. והם עלו על ציוד מאוד מהר, והם הגיבו מאוד מהר. כי באותה נשימה, המחבל הנוסף מלמטה יכל לעלות למעלה. מהר מאוד. ולמצוא אותם לא ערוכים. וזה לא קרה. ואני חושבת שזה הסיפור של גבורה של יניב. הסיפור הזה שזה מתחבר גם לעולם של החינוך ושל הבית, שאני, מי שאני, איתכם, כל הזמן, ומבלי שהוא יודע, הוא שמר על החברים שלו למחלקה, לא רק בירייה של הנשק. הוא שמר עליהם גם בבחירה להיות הוא, במרחב מאוד אחר ושונה ומורכב. מצד אחד אתה עושה ומגשים את הערכים שלפחות אני, אתה יודעת, היו בי כזה אהבת המדינה והציונות וערך חיי האדם והחלום הציוני ובכלל המדינה. ומצד שני, געגוע לפנימיה, לחיים, לדברים שאני אוהב לעשות ולא פחות מאמין בהם, או רואה בהם חשיבות, החינוך. והגעגועים האלה. וזהו, מצד שני יש פה את החבר'ה, אנשים מצוינים, רצים כבר אנחנו 13 שנה ויותר ביחד. וכולם פה חדורים לעשייה, למשימה, לעבודה פה. ב7 לאוקטובר היה ברור לנו שהוא יצא כשהוא קיבל את הצו, וזה המשיך עד לסבב השלישי. תקופה מאוד ארוכה של יניב בלי פלאפון, אני והוא מתכתבים במכתבים שלנו. אחד המכתבים המפורסמים זה המכתב לחניכים, שבעצם הוא כותב מתוך עזה, הוא כותב דברים מאוד יפים, אבל באמת בעומק מה שהוא כותב זה אני חושב עליכם. גם כשאני פה אני חושב עליכם. לכם את זה במכתב שכתבתי, אני חושב שהבחירה שלכם לבוא ולחיות את החיים ולהגיע לפנימיה עוד כשהמלחמה הייתה בשיאה והיא עדיין בשיאה, זו בחירה אמיצה, זו בחירה של חיים, זו בחירה של החברה שלנו. אז תודה לכם. יש ילדים שהולך להם מאוד חזק בלימודי, אבל החברתי מאתגר אותם. יש ילדים שהחברתי שלהם מאוד חזק והלימודי מאתגר אותם. יניב כילד לא זה ולא זה. מאתגר חברתית, ככה מתקשה להתארגן בסביבה הזאת, לימודית, כל יום מתקשרים לאמא שלו. הילד לא עושה שיעורי בית, הוא לא מגיע עושה בלגן, רב עם ההוא בחצר. כיתה י"א, יניב מצטרף לקבוצת כושר קרבי, והדבר הזה טורף שם את הקלפים, ויניב מגלה על עצמו שהוא רץ טוב, מהר, והוא בכושר, והוא מתחזק, וזה מחזק לו את הביטחון. ואז נכנסים מתנועת הנוער גם לבית ספר לגייס כזה לתנועת הנוער, והוא מחליט להצטרף, והוא פתאום מגלה גם שהוא מצליח להדריך מצוין ילדים. וכשהוא עושה את זה, אז גם זה ממגנט אנשים. ומתוך הדבר הזה הוא אומר, אני את חיי שמה, בי"א, מקדיש לחינוך, זה הסיפור. אוקיי.
הוא נגע בצ'אי, אבל... הוא ממש אהב את מה שהוא עושה. ואם מסתכלים על הדרך גם בפנימייה, אז הוא באמת טיפס שם בתפקידים, עם מדריך ורכז ומלווה קומונה ומנהל, אבל לא עניין אותו לטפס את הסולם הזה. הוא הגיע לניהול כי בסוף הוא הגיע ליכולות האלה. אבל הוא אהב את המפגש עם האנשים. וכולם הרגישו שהוא באמת גם חבר, וגם איש שמכוון אותך. יניב הגיע לפנימייה בתור מדריך ב-2014, ממש כזה מחפש מקום לעבור אליו, רואה עין גדי, רואה צריך מדריך פנימייה, בא. הוא לא חיפש את המקום שהוא יהיה בו, שהמקום יהיה לו משמעותי או מעניין. הוא ראה שצריך מחנך, הוא מחנך, והוא בא. אגב, הוא לא טס לטיול אחרי צבא. הוא אומר, זה בזבוז, אני כבר יודע מה אני עושה בחיים, וכל דקה שאני לא עושה את זה, מבוזבזת. הוא פגש שם קבוצת נערים שהוא הסתכל עליו והוא אמר לה, לא משנה מה יהיה עד שתסיימו י"ב, אני נשאר מדריך שלכם. אני איתכם עכשיו מח' עד י"ב. ושזה לכשעצמו מספר את הבן אדם. הוא חבר צוות שרוצים לשמוע את דעתו לפעמים קצת יותר. בטוב, כולם צמאים לידע, ליכולת. לייצר עם הילדים האלה אמון תמידי. הוא לא רוצה כבוד מכם כי אני מעליכם וכי אני המדריך שלכם, וזה היה אמון שנבנה בזה שאני לא מוותר עליך, ושאתה רואה את זה לאורך תקופה. הם אהבו אותו ברמה... צריך להבין, זה לא בן אדם שמוותר, זה יכול להגיע לאינטריגות קשות, וככה הם הכי אוהבו אותו. כאילו, ואני חושב שזה אולי הסיפור, זה האהבה. אוהב אותם, אבל גם יש גבולות ברורים, וזה מייצר לילדים האלה מסגרת מדהימה. הוא לא היה מתרגש. נגיד חניכה עכשיו צורחת, יניב לא היה מתרגש משום צעקה של ילד, הוא היה עומד, וזה היה מעצבן אותם עוד יותר, כי הם לא היו מבינים למה הם לא מצליחים להוציא אותו מדעתו, הוא היה עונה להם באיזה קול שקול כזה, ולפעמים גם צוחק עליהם תוך כדי, אם הוא היה מרגיש שאפשר להכניס לזה בדיחה, כי צחוקים איתו בטירוף. לא, תשאיר אחד לבוגה. מעל כולם. לא, אבל הם צריכים להמשיך כזה. לא, אבל יש אותי את המעלה. יניב קיבל את התואר המדריך של המדינה, וצריך לצלם אותו ולכתוב עליו כמה משפטים, אז הוא שאל אותי מה אני אכתוב. שביל ישראל. ברור, לא? אז הוא התחיל לנסות לכתוב, אבל זה היה יפה, כי גם את הדבר הזה הוא לקח כדי לדייק עם עצמו את הפרויקט. מה הפרויקט, מה המטרות שלו, קצת יותר להעמיק, ואז הוא הוציא איזו פסקה שעד היום מלווה את מה זה הפרויקט. זה בעיקר על נוער שיוצא מאזור הנוחות שלו, ומטייל בארץ ישראל, ופוגש את עצמו ופוגש את החברים שלו בתוך השטח. לטפס פה להר, שזה דבר כל כך לא מובן מאליו, שאתם עושים בשעה הזאת. זו בחירה בעיניי שמסמל את היופי, את האומנות ואת החיבור לארץ שלנו. ושיהיה לכם בהצלחה ותהנו מזה, כי זה יפה, בסדר? תסתכלו פנימה, תעצמו עיניים. אני חושב שהמדבר, באמת במהות שלו, יש בו משהו שמרגיע את הקצב של החיים. יש פה אבנים שנשארו כאן ונמצאים כאן הרבה לפניכם, והם יהיו כאן הרבה אחריכם. אנחנו מבינים שאנחנו חלק ממשהו הרבה יותר גדול. פה יש פה אנשים באמת, מיסוד המעלה ועד אילת. יש פה אנשים מקיבוצים, יש פה אנשים מערים, יש פה את החברים שמפונים. ואתם ביחד בונים לעצמכם מקום מוגן, ומסוגלים לעלות להר הזה ולהסתכל על הקיבוץ הזה ועל הבית הזה ולהרגיש שם שזה שייך. אני חושב שזה הרבה. אחרי זה אמרו לי, מה היה על הפנימייה? באמת, זה כמו ששואלים מה היה על הילדים, ואיכשהו בימים הראשונים הייתי מאוד מחודדת עם הקו חשיבה של יניב דווקא, ואמרתי, פנימייה עם גוף. והנשמה, היא יצאה מהגוף, והיא הלכה, וגם יניב, הוא יצא מהפנימייה. הנשמה של יניב, המהות שלו היא קיימת. את זה אף אחד לא יכול לשנות. אי אפשר לקחת לא מהלב של אביעד, לא מהלב שלי ולא מהלב של אף בן אדם שהוא פגש, והוא פגש בעולם הזה, והוא בחר לחיות חיים מלאים באמת של מפגש עם אנשים. ואת זה כאילו, זה השיעור. גם זה שיעור שהוא מלמד את כולנו, כי לזכור שאנשים מתהלכים עם הזיכרון של יניב בלב שלהם, זה לא קל. כי אני לא רואה את זה, זה לא מוחשי. זה פשוט הידיעה העמוקה הזאת, שזה מנחם אותי, אבל זה גם קשה. ובסוף מורגש שהוא חסר במרחב החינוכי האזורי הזה, הקול שלו
החיובי הזה, שלא משנה כמה אתגרים יש, הוא מחייך ושמח עליהם, ומאתגרים אותו והוא רוצה לפתור אותם, זה חסר. הבחירה הזאת של יניב לראות את הפרידה בעולם החינוכי כחלק מתהליך חינוכי ולא כשיא, כאילו נתן להם מתנה ליום שהוא ממש לא יהיה. יש את המשפט המוכר של יניב, שמופיע גם בכתבה, שהוא אומר, אני מדריך אתכם כדי שלא תצטרכו אותי. זה התפקיד שלי. כן. כאילו אם אני מדריך אתכם, אתם עדיין זקוקים לי, טעיתי. וזה הסיפור של יניב באמת. יקראו לזה צניעות, יקראו לזה כזה נטול אגו, לא יודעת. זה פשוט יניב. אתה הכוכב היחיד בשמיים, ולא כמו שהיה בעבר, היום אתה זוהר. נצנץ למרחקים